הפיל שרצה להיות אחי. סיפר וצייר פאול קור. מי צייר את זה? קוראים לו פאול קור. אי שם לפני הרבה שנים, חי פעם עדר של פילים. חיים מאוד מאושרים, של צחוק, משחק וגם שירים. כך היו כל הפילים, גם הקטנים וגם הגדולים. חוץ מפיל פילון נחמד, שלא שיחק עם אף אחד. עמד בצד, נשאר בחוץ, ורק עשה פרצוף נכון. מול הראי כל יום עמד, אותו פילון קטן נחמד, נאנח והתלונן, אוי רע לי מר, אני מיס. כן. תראו אותו במראה. על עץ אחד שבסביבה, ציפור אחת כחולה ישבה, מעט פרועה וקצת שונה, אבל פיקחית ונבונה. חשבה ציפור, אשאל מדוע, מצב רוחו כל כך גרוע. אל גב הפיל התעופפה, פתחה מקור וצפצפה. פילוני פיל, מה קרה? אתה נראה ממש נורא. פילוני פיל ענה בבכי, רוצה אני להיות אחי, הכי יפה שבעולם, מהפילים כולם, כי העולם הוא צבעוני, ומי אפור עלוב, אני. מה? השתוממה ציפור. מה רע בצבע האפור? זהו צבעם של הפילים, של הקטנים והגדולים, כי האפור מהצבעים, אל הפילים מאוד מתאים. לא, פילוני אז אמר, אפור אולי הוא נהדר, אך לא אסכים לו, כי אני רוצה להיות רק צבעו. נכון. רחמה ציפור על המסכן. אנחנו כבר נגלה. רחמה ציפור על המסכן, וחיש הסבה היא את הקל. לא עושה. היא עפה מיד לשדה פרחים. כמה יפים הם, כה יפים. מה היא עושה? היא אוספת צבעים, אתה רואה שהיא עם פחי צבע? מעט ירוק, מעט כתום, אולי צע, וקצת כחול. וגם וגם סע. בשביל פילוני המסכן, אשר צבעים בכלל לא אין. ואת הצבע האדום ביקשה ציפור מחיפו. נכון, שהזדמנה על המקום. ולשמה לך אדום? היא שאלה בתימהון. בשביל פילון, אמרה ציפור. הוא לא רוצה להיות אפור. מה משנה? החיפושית חשבה. אבל אתרום באהבה. כך אספה לה הציפור, לאחר טיסות אינספור, כמות גדולה, שלל צבעים, מן החיות והפרחים. אולם מחול מצא עצה, מן הזנב מרתה נוצה. עכשיו תצבע היא במחול, אדום, צהוב, ירוק, כחול, וגם ורוד וקצת כתום, את כל גופו של הפילון. שלא תזוז, פילוני פיל, מבצע צביעה עכשיו מתחיל. אצבע ראשית את כל הגב, כך מן החדק עד זנב. אחר כך את האוזניים, בסוף את הרד, אבון מחול, הגוף גדול. הנה, גמרנו את הכל. פילוני פיל כולו נרגש, מיד אל הראי ניגש. הוא הסתכל והתפעל, ואז הכריז, נכון, אתה רואה אותו במראה, ואז הכריז בקול צועל, ראו כמה יפה אני, פילוני פיל הצבעו. נכון מאוד. אך השמחה הייתה קצרה, פילון נכנס חיש לצרה. כשפילון הגנדרן, עדיין לא, עמד מול הפילים כולם. במקום צורות ומחמאות, שמע רק צחוק גדול מאוד. אישי, וחככה. פילוני אתה בדיחה, כי עם כל כך הרבה צבעים, רק לקרקס אתה מתאים, והפרצוף הצבעוני הוא של פילוני מוקיוני. לא רוצה, אמר פילון, בקרקס להיות מוקיון, והתחנן, רוצה לחזור
להיות פילון פשוט אפור. אז הפילים כולם ביחד עשו לו מין כזאת מקלחת, וכשכל הצבע אך נשטף, מחה פילוני כף אל אף. פילוני פיל סוף סוף נרגע, וזהו סוף ההרפתקה. זוכרים מה שאמרה ציפור? מה רע בצבע האפור? זהו צבעם של הפילים. להם הוא בדיוק מתאים. כל הפילים האפורים היו שמחים ומאושרים, חוץ מפילון אשר אמר, אפור זה צבע מכוער. אך מה קרה כשהציפור כיסתה את פילפיל האפור בשלל צבעים מסנוורים? ומה אמרו האחרים? ממש ספר מפולין, ספר מפולניה.